שלום חברים, הנושא היום ידבר על מיניות, ואם הנושא של מיניות זר לכם ואתם חוששים לעסוק בו מכל מיני רגישויות למיניהם, אז אני אתן לכם זמן עכשיו לדלג על הסרטון, תתבגרו, תחזרו לכאן שאתם מוכנים נפשית. עם מילים כמו דגדגן ונרתיק מזיזות לכם, זה לא בשבילכם. אוקיי, אחרי ההקדמה הזאת, אני רוצה לדבר איתכם על תופעות טבע שסידרו לי את כל הקו חשיבה. ברגע שגיליתי אותם, נהיה לי נחת רוח. כשאני הייתי בבית ספר, אני זוכר שהמורה לגמרא אמר לנו, אתם יודעים, אישה יש לה קרום בתולין. וזה היה נשמע כאילו לכל אישה זה מה שאמור להיות. קרום בתולין זה משהו שסותם את הפתח שממנו התינוק אמור לצאת. יש בנות שהן נולדות בלי קרום בתולין. למה את זה אתה לא מסביר? אתה יודע מה זה שאתה שומע דבר כזה בתור ילד? ישר עולה לך, למה הבורא מכריח אותנו לפצוע את הנשים שלנו? אמר לנו, אתם יודעים, כשהגבר בא עם האישה, אז הוא צריך לפצוע אותה, ואז יוצא דם, וזה סימן שהוא יודע שהוא רואה את הדם הזה, וזה סימן שהייתה שמורה אחת. ואני שומע דברים כאלה בתור ילד, אז זה תסכול זה, למה הבורא מכריח אותי לפצוע את אשתי? זה כואב לה, היא אומרת, זה כואב לה, היא צורחת. למה? מה עובר עליו? מה, כל אישה אני צריך לפצוע אותה? זה משהו פה דפוק. אז זה ישב לי בראש, אבל לא ידעתי מידע בעניין הזה. באיזשהו שלב התבגרתי, והתחלתי לחקור את העניין הזה ממש, לשבת בסרטונים, לראות מה קורה שם, לא נשמע לי הגיוני. ובאיזשהו שלב התברר לי, שיש בנות שנולדות בלי קרום בתולין, ויש מלא בנות כאלה שנולדות בלי קרום בתולין. רק התגלית הזאת לבד, איזה נחת רוח עשתה, אישה לא אמורה לסבול. מפעולה שהיא סך הכל טובה, להביא את האנשים לעולם, להביא חיים לעולם. למה שהיא תסבול מזה? עדיין יש את התחום של הלידה, ובתחום של הלידה שמעתי שאנשים סובלות מצירים, כואב להם, השרירים שלהם מתכווצים, זה יוצר להם כאבים. שוב פעם, למה שאישה תסבול מפעולה טובה? היא מביאה חיים לעולם, למה שהיא תסבול מזה? מה הטבע, מה הוא מרוויח מזה? למה שהיא לא תהנה? אומרים לך שיש נשים שנהנות מחדירה. למה שהיא לא תהנה? התינוק יוצא מאותו פתח, אותו פתח שהיא נהנתה ממנו, הוא יוצא משם תינוק, היא אמורה ליהנות, למה שהיא לא תהנה? ואז הייתי צריך לקחת כל מיני תופעות טבע שגיליתי ולהרכיב מהם תיאוריה. מה התיאוריה אומרת? אתם יודעים שהאדם אוכל, כל הגוף שלו תלוי במה שהוא אוכל. תאכל טוב ותהיה בריא, לא תאכל טוב, לא תהיה בריא, זה פחות או יותר, כאילו בוא נגיד ככה, אתה צריך לעשות גם פעילות גופנית, אבל בגדול, תאכל טוב, זה עניין של אנרגיה, תאכל טוב, תקבל גוף בריא, לא תאכל טוב, גוף חולה. עוד תופעת טבע שגיליתי, שאנורקסית, זאת אומרת, אישה שלא אוכלת מספיק, אוקיי, רזה מדי, חלשה מדי, גוף שלה צנום, יודעים מה יקרה לה? היא לא יכולה להתעבר בתינוק. הגוף שלה כל כך תשוש וחלש, אין לו כוח להשקיע בחיים נוספים. זה מחזק את הטענה שהמזון שאנחנו אוכלים משפיע על הצאצאים שלנו. עד כדי כך שאין לה כוח להביא עוד צאצאים. מה זה הביא אותי להבין? שהיום, מכיוון שכולנו אוכלים אוכל מושחת, יוצא לנו גם תולדות מושחתים, אוקיי? הטבע לא רוצה שנמשיך להשחית אותו. מה, תבינו מה קורה, ברגע שאתה מבשל אוכל, או מוסיף על זה, לא רק מבשל אוכל, לוקח חיה והורג אותה, אתה משחית את הטבע, היי, אתה יודע כמה טבעים יש בפרה, היא צריכה לנשום? חוק, פרה צריכה לנשום. מה זה החוק הזה? בא לידי ביטוי בפרה, הוא טבוע בה. זה נקרא, איך נהיה הטבע? שמשהו מתקיים חוקים. חוק, צריך לעשות משהו, צריך להיות משהו, זה נקרא חוק. אז הפרה צריכה לנשום, צריכה לחשוב, צריכה לראות, צריכה להרגיש, צריכה מלא חוקים להזדווג, מלא חוקים. כל החוקים האלו, ברגע שאתה הורג את הפרה, היא כבר לא מקיימת אותם. השחדת טבע. מה, אתה נלחם באלוהים? אלוהים רוצה שיהיה טבע, הוא מראה לך שמש, ממשיכה בגוף שלה להיות שמש. הוא מראה לך אדמה, למרות שהיא במעלות חום אדירות השמש. היא לא מתעדה. היא ממשיכה להיות, האדמה ממשיכה להיות, הצנו ממשיכים להיות, למה? אומר לך, הטבע רוצה להמשיך להתקיים, אחרת לא יהיה טבע. אז מה אתה משחית את הטבע, לוקח עצים, שורף אותם לעשות על האש, אחר כך אתה אוכל את זה, מה אתה חושב? אתה משחית את הטבע שלך גם כן.
את משחיתה את הטבע שלך. ואחר כך שמגיעים ילדים לעולם, מגיעים פוגומים. מה זה פוגומים? לא נכון להם להיות כך. קרום בתולין, או אין מספיק מרווח בין הרגליים. אתם יודעים, יש בנות, יש להם מרווח של 4 אצבעות בין הרגליים. הן עומדות עם רגליים צמודות, ואתה רואה מרווח של 4 אצבעות, 5 אצבעות אפילו ראיתי. למה אני אומר לכם את זה? כי יש אפשרות לקבל גוף שמסוגל להוליד. בלי כאבים, בלי לסבול. בטן, אגן, רחב, מרווח בין הרגליים. לא משומן. צינור רחם רחב. אוקיי? זה כל מיני תכונות בלי קרום בתולין. זה תכונות שהן מאפשרות ללדת בלי לסבול. קחו את כל התכונות האלו, תשימו אותן באישה אחת, שאוכלת נכון, ההורים שלה אכלו נכון. תקבלו משהו שהוא לא סובל, משהו שונה אלה. תקבלו משהו חי. משהו תקין, טבע בריא. עד כאן עניין ראשון. אוקיי, קודם כל שתדעו, קרום בתולין לא צריך להיות. אלה שיש להם קרום בתולין, מה הם יגידו? אני לא בנויה להוליד, תאכלי נכון, תשני את האורח חיים שלך, תתחילי לחיות נכון. הגוף שלך החלים, אני פעם היה לי גוף צר, הייתי נראה כמו שכיף. כתפיים צרות, ככה, צמודות. היום הכתפיים שלי התרחבו, אוקיי? יש לי גוף רחב יותר, הגוף שלי עצמו רחב יותר. למה? בגלל שינוי תזונתי. גם את יכולה לקבל גוף רחב, את יכולה לקבל את כל התכונות, רק צריך לאכול נכון, לחיות נכון, תחלימי, ואז תוכלי לחשוב על להביא עוד ילדים לעולם. זה מה שאני אישית חושב. ועכשיו בואו נעבור לתגלית נוספת. אתם יודעים שיש נשים שכשהן מגרות את הדגדגן שלהן מספיק זמן, אתם יודעים מה קורה להן? מאחור של השתן יוצא להן נטל, שפריץ. תראו לכם מה זה, אם גבר יגרה את הדגדגן לאשתו, תתלכלך. אז יש בנות שזה מגרות את הדגדגן ולא יוצא להן שם השפריץ. זה לדעתי סוג של נכות, כמו אלה עם הקרום בתולין, אוקיי? זה לא אמור להיות. אלה עם היכולת שמשפריץ להם, יש תיעודים של הדברים האלו, זה סימן. שהוא יכולת, יכולת, בואו נברר למה יש את היכולת, אז יש היגיון פה, החוקים מתחברים בסוף ביחד. אז לדעתי הדגדגן לא נועד למשגל רגיל. האישה אמורה ליהנות ממשגל של חדירה איבר בתוך האיבר שלה, ואז מה שקורה שם נהיה גירוי בפנים, והגירוי הזה בפנים הוא אמור להסב לשניהם הנאה כלשהי בשלב מסוים, ומשם אמור להיות גירוי פנימי, אוקיי? יש בנות שאומרות, אני לא נהנת מגירוי פנימי. שוב פעם, כמו שיש כאלה עם קרום בתולין, את לא אמורה להוליד, אוקיי? אנחנו היום, רובנו, לדעתי 100%, אבל בוא נלך על 99% מאיתנו, לא אמורים להוליד כיום. אנחנו לא בנויים לזה. מה אתה רוצה, להביא ילדים שיסבלו? אני הגעתי לעולם, או עם הורים שאין להם מודעות, ונתנו לי לאכול חטיפים ושוקולדים, והנה זה טעים. מה אתה רוצה? לא לא דיברו איתי על עומק של משמעות ותחשוב למה להשחית את הטבע וישחית אותך, לא, לא דיברו איתי על זה. ואני הייתי צריך ללמוד על בשרי, עכשיו חסר לי פושן, יותר כמה שיניים חסרים לי, ואני צריך לאכול כמו נכה, ולך תדע עוד מה יקרה לי, כי אני לא מצליח לאכול רק פירות היום, אפילו היום שאני יודע, לא מצליח לאכול רק פירות, והיה לי תקופות שהצלחתי, חודש, והרגשתי טוב עם עצמי. משהו השתנה בפירות, הטכנולוגיה נכנסה לכוחור והורסת בשביל כסף, בשביל אינטרסים, אינטרסים טיפשיים. בכל מקרה, החברה משחיתה אותנו. אז מה אתה רוצה? להביא ילדים שיסבלו לעולם? זה מה שאתה רוצה? לא, עזוב, בוא נבסס את העניין הזה. נדאג שנתקן את דרכנו, אנחנו בעצמנו נחלים, אין לנו חלקת אדמה חקלאית לכל אחד מאיתנו שרוצה להביא ילדים לעולם. חלקת אדמה חקלאית, נגדל בעת ספרית, נאכל פירות ישירות מהשדה, בלי דשן כימי, בלי השקיה מלאכותית, הכל מהאקלים, גשם, הקליפות של הפירות, נחזיר אותם, כמו שאמרנו, מעל העץ, כל קליפה לעץ שלה. חלקת האדמה שאנחנו נמצאים בה צריכה להכיל את כולנו, שיהיה מקום לכולם, שהם לא יצטרכו גם כן לקנות חלקת אדמה. אתם יודעים, יש עוד תגלית מדעית. מישהו הצליח לגרום לנחושת להתרבות, הוא צילם את זה, והוא מראה לך איך עופרה של נחושת, שהיא מלאה בקורוזיה כזאת, קורוזיה זה שאריות של נחושת, הוא ממיס את הקורוזיה הזאת בתוך תמיסה, מכניס לשם מתכת, והמתכת הזאת מתמלה בנחושת, כמו
רסיסים כאלה של נחושת, מתאווה שם נחושת. ואתה אומר, מה זה? בלי חשמל, בלי כלום. מה זה? יש פה רביעה. הנחושת מתרבה, אתה קולט מה הולך פה? וזה דבר דומם. תבינו למה אני לא רוצה לשרוף שום דבר? דלק מבחינתי לשרוף זה שיבוש. כל כך דבר דומם, כל דבר חי. כמו שאני לא אשרוף בן אדם או פרה, אני לא אשרוף דבר דומם. אני לא מביא אש אף פעם. לא רק בשבת, אף פעם אני לא מביא אש. אז אם נחזור לעניין שלנו, תארו לכם שנצליח לגרום לאדמה להתרבות. אתם יודעים מה יקרה? האדמה תתרבה מבפנים. אתם שומעים על רעידות אדמה פה ושם, כל מיני דברים כאלה, אומרים לכם על לוחות הטקטונים, זזים, די, אדמה זה לוח, אדמה זה אפר, זה גרגירים. כי יש רביעה באופן טבעי באדמה, ויש אפשרות לעשות רביעה מכוונת, שהאדמה תתפתח, תתרחב. אז אם אנחנו נמצא את הדרך, אני צריך לעשות את הדברים האלה בעצמי, או שמישהו יעשה בעצמו ויוכיח שזה אפשרי לא רק בנחושת, באופן טבעי, לא בתוך מעבדה. ואז חלקת אדמה תגדל, המשפחה שלנו תמיד תהיה בחלקת אדמה שהיא בחלקתנו, ונוכל לפתור את בעיית צפיפות האוכלוסין, נוכל לחיות לנצח באדמה. זה נשמע לכם רחוק? זה לא הכל. תשמעו את ההמשך. יש לי המון תקווה. אוקיי? התקווה שלי שהדברים האלה יקרו, זה לא אמונה שזה יקרה, זה תקווה. תקווה, ראיתי בן אדם עושה רביעה בנחושת, אני הבנתי שאפשר לעשות רביעה באדמה עוד לפני שראיתי את הבן אדם עם הנחושת. הטבע, האלוהים, או מה שתרצו, ההשגחה, מכוון אותי למצוא תגליות שמתאימות לתפיסת עולם ההגיונית שאני מצליח לגלות. מבחינה תיאורטית אני קודם כל מגלה את הדבר. היה לי מצב שראיתי, אמרתי, הספירות בעולם זה 3, 6 ו-12. מצאתי בן אדם עם 6 אצבעות. אחר כך גיליתי שהספירה היא לא 3, 6 ו-12. מצאתי בן אדם עם 4 אצבעות. אז אני מוצא תגליות טבע, תגליות מדעיות. חשבתי, מה, אישה צריכה להתפצע? זה לא נורמלי. מצאתי תופעות טבע, נשים בלי קרום בתולי. אז זה פשוט מדהים, זה פותח אופקים, זה פשוט מאוד מרגיע. אז אם נחזור לדגדגן, מגרה אותו, יוצא לה נטל. למה זה? כי יש בים אפשרות לעשות הפריה חוץ גופית. יש יצורים כבר שהם מפרישים את הנוזלים שלהם לבחוץ. וההפריה קורית בחוץ. במקום שהיא תקרה ברחם, כל ההתפתחות קורית מחוץ לרחם. מה שאומר עליהם להתפתח, הכל קורה. פשוט ככה. יש כאלה שמחזירים אחר כך את היצורים האלה אל הנרתיק, כמו סוס, ים וכל הדברים האלו, מכניס אותם אחר כך להתפתח בתוך הנרתיק. יש כאלה שזה הפריה חוץ גופית. תארו לכם שהאישה, במקום לעשות רק הפריה פנימית בתוך הנרתיק, היא מזריעה, תבינו, האישה מזריעה אל תוך עולם שלם שנמצא בתוכה. היא מזריעה אל תוך רחם. הרחם הוא נחשב עולם שלם. מה הוא מכיל? הוא מכיל אחר כך עובר תינוק. זאת אומרת, האישה מכילה בתוכה מציאות, והיא מזריעה אל תוך המציאות הזאת נוזל. כמו שהגבר, גם הוא מזריע נוזל. באים המדענים ואומרים, לא, אנחנו רוצים לחקור את זה בצורה מבלבלת. אני לא מסוגל לראות מה קורה שם, אני אקח מיקרוסקופ. ובמיקרוסקופ אני אעשה הפריה עם מזרק ועם דברים כאלה. מה זה שיבושים האלו? אז אומר, האישה לא מזריעה, היא מבייצת. הגבר מזריע, אתה יודע איזה שיבושים בתודעה זה יכול לעשות לך? אתה מתעסק בדברים מסתרים, שאם תגלה אותם, אתה תצא משומע, שיקשה עליך את החשיבה. למה הטבע מסתים לך? למה אתה לא יכול לראות חיידקים? למה אתה לא יכול לראות ביצית וזרע? כי זה לא נכון לנו לראות אותם. אז אני בחשיבה טבעית מנסה לתפוס איך הטבע מנסה להתגלות בפניי. גם עם העולם עגול, אם העולם נראה לי שטוח, נסתכל באופק, הכל נראה לי שטוח, אולי הטבע רוצה שאני אתפוס אותו כשטוח, אולי זה יקל עליי את התפיסה. במקום לחשוב שהעולם נמצא בחלל באוויר, אני אתפוס שהעולם שלנו הוא הרצפה של כל החלל. העולם שלנו הוא הרצפה של כל החלל. החלל מרובע, מלבן כזה מסביב לעולם שלנו, עוטף אותו מכל הצדדים, חוץ מהתחתית. מה אכפת לי? אולי זה יעזור לי לתפוס את הדברים בצורה יותר קלה. הבנו? אני לא אומר שהעולם שטוח או לא, אני רק אומר שלפעמים הטבע מתגלה בצורה שאפילו ילד קטן יותר קל לו לתפוס את הדברים. אז במקום להתעסק עם ביצית וזרע ולחשוב, הגבר צריך לאכול את כל המינים, הוא זה שמזריע את האישה, הוא צריך לאכול גם זכר, גם עקר, גם נקבה וגם נפל, הכל על הזכר כי הוא המזריע, לא, זה לא עובד ככה. אם תסתכל בטבע, אתה תראה שעץ, חבר אותו לאדמה, אתה יודע מה יקרה? תחסה אותו באדמה, יגיע גשם, הענף הזה
ישריש ויצמח עוד עץ גזע ענפי. מה הוא בא להגיד לך? הזכר מביא זכרים כדוגמתו. העץ, הכנסת את האיבר שלו בתוך האדמה, עזרת, אז מה? היה פה תהליך שהוא הזכר, כי הוא זה שנכנס לבפנים. מאיפה נולד? נולד מתוך האדמה, האדמה היא נקבה. אז מה אתה רואה פה? שהזכר מביא זכרים כדוגמתו. זה פותח לך פתח, אולי הנקבה תביא נקבות כדוגמתה. איך יהיה מקום לכולם? אם כולם רוצים לחיות והטבע רוצה להתממש, להמשיך להתקיים כמו בשמש והאדמה והצנוי, הם ממשיכים בגוף שלהם. אבל אם אנחנו כולנו מתרבים, איך יהיה מקום? גם האדמה צריכה להתרבות, וכבר דיברנו על זה, שמישהו יצטרך לגרום לנחושת להתרבות. זה מדהים. אז אם נחזור שוב פעם, אולי ההתרבות אולי ההתרבות של האדמה תלויה בתהליך של רבייה שנקרא הברכה. אתה מבריך את הענף בתוך האדמה, הוא משריש לבפנים, זה הגיוני שהוא יעשה פעולה בתוך האדמה שהיא תגרום לה להתרחב, אם יהיה מספיק מינרלים, כי אתם יודעים שהאנורקסית לא יכולה להוליד, אז אם האדמה האנורקסית היא גם כן לא תוליד, חסר לה מזון. אנחנו צריכים למצוא את כל הארגזמים, זה נקרא להרכיב תיאוריה, לקחת מפה, ללמוד מפה, ללמוד לשם, כל מיני תופעות טבע, ללמוד מהן, להיות בחשיבה פשוטה, הטבע לא מסובך, רק סיבכו אותנו באמונות ובלבולים ובטכנולוגיה שמשבשת לנו את החשיבה. מנסים להסתכל על המוח, הנוירונים במוח, למה שאני אתפק? הטבע מסתיר את זה ממני? אני לא אתפק מזה, פשוט מאוד. יש דרך חיים נפלאה להבין את הטבע בצורה פשוטה. אם יהיה לנו את כל התגליות האלו ביחד, אנחנו יכולים להרכיב תיאוריה שאומרת, אתה יודע למה אם גבר לא מזריע יוצא לו זרע בשתן? גם ככה יוצא לו? אתם יודעים, זה ממש מריח, זה לא שאתה צריך לראות מיקרוסקופ שהזרע יוצא, מריחים את זה, ממש יוצא בשתן. אז מה אתה רוצה? להגיד לו אל תעונן ומה? בכל מקרה בשתן זה הולך לו לאבדון. מה אתה רוצה, שזה ילך לו לאבדון? אם אתה מבין שצריך ללכת לים ושם עם האישה לעשות פעולה, זה כבר לא הולך לאבדון. אתם מבינים את ההבדל? אם באמת אפשר לעשות רבייה חוץ גופית בים, זה מדהים. ייתכן מאוד שיהיו מהפעולות האלו יצורים חדשים, יחזרו להיות יצורים שוב פעם בים. שמענו כבר אגדות על בנות ים, ויותר מזה ראינו גם פה בערוץ שהצליחו למצוא בת ים, לא אחת, שתיים מתועדות, אוקיי? ויכול להיות שאחת מהן בובה, אני לא יודע בדיוק מה, אבל ברור לי שיש מקום ליצורים בים, לא ייתכן שהדגים יאכלו אחד את השני. אז זהו חברים, עד כאן להיום. אני מקווה שהסרטון הזה פתח לכם אופקים להבין, יש אפשרות לחיות חיים מדהימים באופן טבעי. הטבע שלנו מתפתח, הוא יכול להיות מדהים. אנחנו רק צריכים להיות עם חשיבה פשוטה, לסמוך על החושים שלנו, לחקור בדרך הגיונית וטבעית, להבין שהטבע המוסרי הוא רוצה להתקיים, לא להשחית שום דבר, לאכול נכון, נקבל אנרגיה חיונית, תסדר לנו את ההרגשות, תסדר לנו את החשיבה, הכל יפעל כמו שצריך, ולא להיות שעננים, אנחנו צריכים להשיג חלקת אדמה ולפעול שם. הבנו? אז בואו נעשה כל מה שאנחנו יכולים כדי לשמור על איזון באוכלוסייה, לא לחפש להתחתן ולהביא ילדים ועוד ילדים ועוד ילדים ועוד ילדים, שבסוף נהיה פיצוץ אוכלוסין. פיצוץ אוכלוסין מבקשים יותר מדי משאבים, משחיתים ומשחיתים ומשחיתים וסובלים וסובלים וסובלים, זה מעגל שהוא פשוט מאוד לא נעים. אז שיהיה רק בשורות טובות, ועד הפעם הבאה, יאללה ביי.